דודי? היי, מה העניינים? הנה, אני מעבירה אותך לצביקה, קח אותו בצי. אין דברים כאלה, משהו מטורף. מגניב אחי, טוב, אז תודה לירני. אנחנו ממשיכים את הקו ומנסים להבין מה קורה עם, עם עניין ההופעות, ותכף השיגו את דודי, אם הוא על הקו או שזה עדיין על לירני. על הקו, על הקו, צביקה. או, דודי, יפה. מה שלומך? אני תעשייה בשקרה פה, מה העניינים? בסדר, בסדר גמור, איך אתה? יצא פעם שניסו לדבר איתך ויצא לך לירן צור מהפרויקט של רביבו ואמר שלום, אני דודי? או שעוד לא יצא? לא, לא יצא, לא יצא. הנה, אתה רואה, הנה דברים שקורים. אבל הם הוציאו אחלה שיר, מחרוזת של רונה, אם אני לא טועה. או, נכון, נכון, השמענו אותה. זה מחרוזת 7 שנים אתה רוקד. אתה מתחיל, אתה עושה כושר, תקשיב, זה גם זומבה, גם זום. בדיוק, בשביל זה השעון מראה 3, מתי כבר שעון, בדיוק. זה הראש, תקשיב, שלא תגיד שלא היה פה קו. הרביבו שהוא מרבב את המחרוזות, הוא חושב גם על הזמנים, הוא חושב על הכל. קיצר, מה שלומך? בסדר, בסדר גמור, איך אתה? בכלל, כל העניין הזה של הקורונה, היציאה מהקורונה, עולם הביטור מנסה לחזור לעצמו. כן, נכון. אומנים מנסים לפרסם איזשהו לוח הופעות, אבל לא ברור, זה הולך להשתנות, הולכים להיות במסכה, הקהל במסכה, אומנים במסכה. כאילו, מה הולך להיות? בתכלס, אם נהיה כנים, אף אחד לא יודע מה הולך להיות. אבל יש הרבה דיבורים ויש מתווים, ומה שהולך להיות לפי חלק מהמקומות, בייחוד בהיכלי תרבות, שזה, אתה יודע, מקומות מסודרים, בישיבה, אתה תשב נגיד במושב X, אם אתה בא עם עוד מישהו מהמשפחה, אתה תשב לידו, אבל יהיה רווח של מושב בינך לבין מישהו אחר, שהוא לא, אתה יודע... זאת אומרת, הופכים את העולם לביזנס, ביזנס קלאס ענק. בדיוק, משהו כזה. כמו בטיסות, יש תמיד רווח של כיסא. נכון. אם אתה משפחה גנרית, אתה יכול לשבת ביחד, לא, יש רווחים, נכון? בדיוק. וזה כמובן מצמצם, נגיד באולם של, סתם דוגמה, 800 מושבים. יהיו לך, אני יודע כמה, 500, 600. זהו, הבעיה היא, הפעיה היא שבגלל שאני גם עובד על כרטיסים, אתה לא יכול לדעת, כי פתאום אם באים לך 17 משפחות ו-20 יחידים, או באים לך 3 משפחות ו-9,000 יחידים, אתה מבין, אתה לא יכול לדעת, זה מזל, זה נטו מזל, נכון. תקטיב, זה מטורף, זה כאילו ווינר קהל. נכון, ואומרים שיש שמותר... אנחנו נעשה ווינר קהל. עד 500 איש. ויש אולמות שדיברתי עם כל מיני מנהלי אולמות לכתבה במעריב, אז חלק אמרו לי שהם יבקשו מהקהל לשעות, להיות עם מסכה לאורך כל ההופעה, שזה בסה, וחלק לא, חלק יגידו, אתה יודע, רק בכניסה וביציאה מהאולם, וגם ביציאה יש את החלק הזה, פה זה האמת יכול להיות טוב. העניין של הקורונה, שאתה מסיים נכון את ההופעה, אז לפעמים אתה רוצה ללכת לפני השיר האחרון או לפני הלמבר האחרון, כדי לא להתקל בקהל, אתה יודע, המפוצעת וזה, עד שאתה יוצא. הפעם הם מוציאים שורה-שורה, אתה מבין, הכל באיזי, בסדר, אז פה כן, לא... אבל השורה-שורה זה אומר כדי שלא יהיה, זאת אומרת, כדי למנוע את הדחק ואת הדוחס ביציאה. נכון. הם גם יכניסו שורה-שורה, טוב, תקשיב, יהיה קטעים. אבל הקטע גם זה, אנחנו מדברים על ישיבה, בעמידה, מה שקורה עם שאול מהברבי וכל זה. בעמידה אנחנו בשפטת רעב, מה? נכון, אז בעמידה זה בעייתי, כי איך תאכוף את זה, בתכלס? כאילו, אנשים רוקדים, עומדים, שוחקים, שותים, אתה יודע, קשה באמת לשמור על ריחוק, זה תלוי בקהל עצמו ולא תלוי במושבים. כן, אבל בסופו של דבר הרבה דברים תלויים בקהל, גם כשבא, אני מודה, שאני הבאתי את זה ברגע שהולכים לאיקאה או לקניון או לא יודע מה, או לפס די, אז או שיש או שאין, אתה יודע, ובסוף אם אתה שם איזושהי גורם אכיפה שמקפיד, שיהיה ריחוק חברתי, ואתה מסביר את זה לכולם, אני חושב שבסוף זה יעבוד, אבל אתה יודע, אי אפשר ככה. נכון, אבל זה גם בעייתי מבחינת הביזנס, כאילו, כמה כבר רווח יהיה, אתה יודע. הביזנס זה המוות. כאילו אנשים מנסים לחזור, אבל מבחינת אתה לא יכול לעשות, אין עסק שעובד ככה, אין שום, אתה יודע, זה כאילו, שמע, אני מודה שככל שאני מדבר עם אנשים, אז כולם אומרים, אנחנו מבינים שנורא קשה לחזור. אנחנו לא באים בטענה על זה שקשה לחזור וקשה למצוא שיטה. אבל אם היו נותנים לנו פיצוי, או נותנים לנו עזרה, אז לא היינו באים כל כך בטענה. זאת אומרת, עם שאול, בתור דוגמה, ובתור אחד שבאמת לוקח את המאבק על גבו, כי זה פרויקט חיים שלו, הברבי זה חלק מ... אתה יודע, אין אחד שלא בא ולא לוקחים אותו ולא מראים לו, זה חלק מ... נכון, חלק בלתי נפרד מתל אביב.
בלתי נפרד מהתרבות העירונית של, לא של תל אביב, של כל הארץ הזאת. ואתה בא, אתה אומר פרויקט חיים שלך, אז בסדר, אי אפשר, סבבה, אין מתווה. סבבה, אבל תעזרו לו, תנו לו כסף, תנו לו איך לעבור את השלושה חודשים האלה. תגידו לו, אחי, כל עוד אין כלום, אתה תקבל ככה עכשיו. זה לא אישית, זה הרבה הרבה אנשים, מועדונים זה תל אביב כולה. יש סצנה שהיא רק של תל אביב שעושה אותה אחת הערים שבאים אליה מכל העולם. יצטרכו לחזור, בתיישהו גם זה יחזור לשגרה. נכון מאוד. אם נמצא פה, אתה יודע, המקום הזה, ובטח גם אומנים, אתה יודע, בסוף כל הסטנדאפיסטים, חבריי, אתה יודע, אני עשיתי החבר'ה של הקובד יסטר, החבר'ה של... הם אנשים רוצים להופיע, לא מבינים איך. גם הבחור שמוכר כרטיסים, הוא לא רוצה לרמות אותך, הוא לא רוצה להגיע, אבל הוא לא יודע באמת. הוא לא יודע איזה רצף יבוא לו, ולכן נראה לי שכאילו לא יושבים שם אנשים מקצועיים שמחליטים את ההחלטות. אני אגיד לך עוד משהו, היה את הקטע, אתה זוכר שלפני שבוע או שבוע וחצי, אנשי, כל מיני אנשי תרבות הגו מתווה משל עצמם, כאילו שלא בהכרח. כן, כן. אז זה היה אידיליה די טובה, אבל פתאום האומה 17 חטפו כנס, ופתאום אתה רואה שכאילו זה טוב לדבר, אבל מבחינת הפרקטיקה באמת אף אחד לא יודע מה לעשות ואיך. אגב, הפרקטיקה היא נורא מסובכת, ובסוף באמת, בסוף זה כמה, אתה צריך לתת 360, טיפול רחב, לא רק להביא, הרעיון אתה צריך לבוא וצריך לאכוף אותו, וצריך לממן אותו, מה לעשות? זה נכון, הסיפור, נכון. זה הסיפור. פה מנסים, כל אחד מבריק את ה... אתה יודע, מביא את ה... עכשיו, זה נורא עצוב, כי בסוף, אתה רואה את זה עכשיו, איך אתה רואה? אתה רואה שאנשים פנאים, אנשים רוצים, אנשים צריכים מזור לנפש, די. נכון, כבר כמה שרליים, לייב בפייסבוק. כן, לגמרי. ואם כבר אתה הייתי על הקו, רציתי עוד מילה אחת טיפה יותר עצובה, אבל ראיתי שאתמול עשית סיכום על ג'וני, זיכרונו לברכה, יונתן פריט. כן, באמת עצוב. הכרת את ג'וני מן הסתם. לא אישית, אבל אתה יודע, דרך שאתה עוסק במוזיקה, אתה רואה בהופעות את אותו בן אדם, ככה שתמיד, תמיד יש לך, נגיד שלמה ארצי, להבדיל אלף הבדלות, יש לך את סינגולדה, אתה רואה תמיד את הנגנים נכון, שהם בולטים. נכון. אז הוא היה גם, גם אחד המוזיקאים הבולטים, ודניאל סלומון, האמת, שדיברתי איתו, אמר לי, שהוא עבד איתו הרבה, אמר לי שג'וני היה שר לתוך הגיטרה. הוא היה כאילו אולי רק מנגן. איזה משפט יפה. זה משפט, כן. הוא היה אומר שהוא תמיד היה מוציא סאונד ייחודי לו, ובאמת זו טרגדיה בגיל כזה צעיר, ומה שקרה באמת, תנחומנו למשפחה. יאללה. לגמרי, לגמרי. תשמע, עבדתי הרבה שנים עם ג'וני, אתמול הספדתי אותו בדרכי, ושיר לי המדהימה והמשפחה והילדים. אבל זה פשוט מדהים, אתה יודע, בן אדם שהוא... יש הרבה אנשים שדע שהם אולי עדינים יותר, והם יותר... ג'וני היה כמו, אתה יודע, הוא היה גבר של, הוא היה גבר של הגיטרה, הוא היה, אם דיברנו על קלינט איסטווד, הוא היה קלינט איסטווד של הגיטרות. אתה יודע מה אני מתכוון? הוא היה גבר שבגברים, הוא היה אחד שאתה יכול לדבר איתו על מוזיקה, לעבוד איתו על מוזיקה. הוא לא היה איש של בלבלות, הוא היה איש של מעשה, איש של תרומה, איש של חברים, ולכן הפער בין... זה בלתי נתפס שהבן אדם הזה פתאום איננו, ועכשיו שאני מראה את ה... שרואים את התמונה שלו גם, ואנשים רואים, אז הרבה אומרים, אה, זה אני מכיר אותו, אה, זה אני יודע, אה, וכו' וכו'. הרבה ילדים מבית ספר למוזיקה שגדלו עם ג'וני, ג'וני היה כמו, אתה יודע. אז, דוד אני אהוב. אני אגיד, תהיה זכרו ברוך, כן, ממש ברוך. והוא באמת אנדרטה, ואחד הגיטריסטים והמוזיקאים, ובכלל, החברים הכי טובים. שהיו, וכנראה שהקלישה של אלוהים לוקח את הטובים היא כנראה יש בה משהו, אין מה. לצערנו. אז דודי, תשמע, תודה שדיברת איתנו. תודה לך, צביקה. נמשיך כנראה בבלבלה הזאת. ושבוע מלא בשורות טובות, אמן. ושיהיה בשורות טובות, בעיקר שנחזור לאיזה שגרה. אמן. תודה, דודי. ביי, מותק. ביי.